ערב טוב בועז. ערב טוב אראל. וערב טוב לצופות ולצופים. בראשית דברי אני רוצה להתייחס לסיפור שפורסם אתמול בחדשות 13, לפיו במשטרת ישראל ערך המפכ"ל בדימוס, מר רוני אלשיך, דיון בקרב קצינים בכירים באגף חקירות ומודיעין, כולל גם חוקרי נתניהו, שבסופו הוחלט, דיון מתודי, לא תגיד, זה דיון מתודי, שבסופו הוחלט שנתניהו הוא וסביבתו הם ארגון פשע. אז אני גם עשיתי אתמול בלילה דיון מתודי, אני עצמי, סחבק ומר סגל, ישבנו ביחד ואמרנו שמישהו פה איבד את שפיותו. שוטרים שמחליטים לדעת עצמם, כן, לקבוע שדרג נבחר, הריבון, הוא אינו ארגון פשע. על הדבר הזה, זה רק מעיד. אנחנו צריכים לספר מי האנשים שהיו שם. רוני אלשיך שהמציא סיפורים על חוקרים פרטיים שעוקבים אחרי נתניהו. מפקד יחידה 433, ניצב רוני ריטמן, שטען שנתניהו תפר לו תיק, תיק של הטרדה מינית, שפגיעה, לא אנחנו עשינו. נתניהו, והוא אז בגץ קבע, אכן דברים נאמרו, והוא אף מהמשטרה. מני יצחקי, ממסמך יצחקי ועוד אחרים. וכל זה לפני שנתיים וחצי. כל זה לפני שנתיים וחצי, הם החליטו שזה ארגון פשע. תשמע, הם איבדו את דעתם, הם איבדו את שפיותם, ואני אומר שחייבים לשחרר את הפרוטוקולים האלה. משטרת ישראל, שחררו את הפרוטוקולים של הדיון המהותי, כי הייתם יכולים להחליט גם שנתניהו ואנשיו הם ארגון טרור, או ארגון, כל ארגון אחר. לגמרי? ארגון מהפכני. מה זה הדבר הזה? תשמע, טירוף מוחלט, מה שמבהיר לך שמראש הכל היה שם מזוהם, כי לבוא בגישה כזאת לתיקים כאלה, שהם גם ככה אנחנו יודעים שתיקים האלה, על פי דעתנו ולדעת רבים, הם תיקים תפורים, המוני עם ישראל באו להצביע אחרי כתב אישום, כי לא מאמינים בכלל בסיפור הזה, ובסופו של דבר שומעים, אגב לא שמענו החשה לזה, נכון? לא, שום דבר, בסופו של דבר שומעים, שמה חושב המפכ"ל? שראש הממשלה הוא ראש ארגון פשע. זה משהו מטורף לגמרי. נבחר ציבור. מטורף לגמרי. זה המפכ"ל מאומל חירן, זה המפכ"ל שהתאמרו בקצין הצדיק, ויש משפט דיבה. כן, נזכר שמה, גם ברעיונות שלו, כן. המומחה לגויבות, כן. המומחה לכוסברה ולריחות. שמע, זה שערוי, זה מחפיר. מטורף. אבל לך יש גם דבר מחפיר לעמוד. כן, ממש, תשמע, אני חייב לומר לך, וממש, עוד לפני אפילו שנדבר על זה, בוא נראה רגע קטע אתמול. שכונת הטור בירושלים, פה לידינו. כן, ריבונות ישראל. לוחמם אגב שהם יודעים לעבוד, כן, הריבונות הישראלות, המשילות הישראלית. בואו תראו רגע את הסרטון הקצר הזה. אני ירים, אל תן לי מגש, אני יכול להרים גם. בואו, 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 תהיו לי אבן שלי. עכשיו בחוץ, תהיו לי אבן. זה בחוץ, זה בחוץ. זה בסדר, יאללה, אל תן לי מדיים. אני יכול להרים מדיים, לך, יאללה, תצא בחוץ. חוצבה, מה אתה חושב עצמך, יש מצוות פה. לך, תזיין. מדובר שכונת הטור מעל גבעת הצופים, מעל פסגת הר הצופים, ואלה שוטרי מג"ב. שלום לך מה, שלום לך מג"ב, כן. שלום לך, אני האמת שחשבתי עם מג"בניקים, אבל מה, למה הכעס, למה... קודם כל בוא נאמר שזו יחידה מיוחדת במג"ב, וללא פריירים החבר'ה האלה. ויושבים שם קצינים, והם מגיעים לפעילות, כך על פי הבדיקה שלי, פעילות, אתה יודע, מבצעית חשובה, להיכנס שם לבדוק כל מיני דברים. וכשהם נכנסים, בא לחנות, עושה מהם צחוק. מי אתם בכלל, כאן בירושלים? שלנו, מי אתם שתנו לנו את העניינים? עופו החוצה, תקרא לקצין שלך, אומר לקצין, תקרא גם לקצין שלך, מפקד גם מעליך, תצא בחוץ, במילים אחרות, אני גם ארביץ לך, אתה לא תצא החוצה, אני מרביץ לך. והבעיה הגדולה ביותר, שהם עושים אחורה פנה ועוזבים את המקום. וזאת הבעיה. אין משילות, אין ריבונות, כל מה שאתה רוצה, הכל נכון. כשמדברים כאן על כל מיני הגדרות,
לא יודעים לעשות את המינימום, וזה לא היה קורה בשום מקום אחר. כן, לא יודע. אתה יודע, אני חושב שזה בעיה בכל העולם המערבי. יש שכונות גם בצרפת, גם באנגליה, גם בשוודיה וכולי. כן, אין מה להשוות בין השכונות בצרפת, אבל... לא, אני אגיד לך מה, אני חושב שכן יש אפשרות לה. אבל זה באמת שאלה איך משטרת ישראל נראית ואיך היא פועלת. צריך גם... על מה היה... צריך לזכור שזו שכונה גם שיש בה יהודים, זה לא רק זה. כן, ידידנו אריה. נכון, באזור, כן, אז זה הסיפור. עוד מעט, אנחנו כמובן נפתח באירוע המצער, הכואב, האירוע שמעיב על כל היום, מותם של חיילי צה"ל, טייסי חיל האוויר, אבל יש לנו גם סיפור, פרסום ראשון, כמה פרסום? פרסום ראשון שלך, שהוא מרעיד. בואו נראה מה יש לנו בתוכנית. הערב, בסיפור המרכזי, האסון בדרום, מדריך וחניך בקורס טייס, נהרגו בהתרסקות מטוס אימונים. פרסום ראשון, ניגוד עניינים בוועדה לבדיקת פרשת הצוללות. יושב ראש רם, חבר הכנסת מנסור אבס, יהיה בראיון באולפן. חשיפה, תכני מיסיון ונצרות בחומר לימודי בצה"ל. וגם, פסק הדין שקיבל המחבל שניסה לשרוף את היישוב נווה צוף מעורר זעם רב. מיד, כל הפרטים. הסיפור המרכזי, מתחילים. ושוב ערב טוב לצופות ולצופים. ערב טוב, בועז. ערב טוב, ערב. ערב לא קל. עצוב, עצוב. עצוב מאוד הערב. עצוב, עצוב, בהחלט עצוב. שני חיילי צהל, טיסה, מטוס קל, וכבר תאונות כאלה פעם במתרחשות, ובאמת קשה. ובוא נשמע תחילה את הדיווח. דיווח, קובי פינקלר, פרשננו הצבאי. כן, שלום וערב טוב לכם. ערב כואב, בהחלט, גם למשפחת חיל האוויר, גם לצהל כולו ולעם ישראל, כאשר טייס ופרח טייס נהרגים הבוקר הזה בתאונת מטוס אימונים מסוג סנונית. התאונה עצמה מתרחשת כאשר השניים הללו ממריאים בבסיס חצרים. מדריך הטיסה עולה ביחד עם פרח הטייס לטיסה שהיא קבועה במסגרת השילוב שלהם, המכינת שילוב, טיסה בת 15 שעות, טיסות בנות 15 שעות, זו אמורה להיות המסגרת. כעבור כ-40 דקות, מסיבה שאינה ברורה גם כרגע, כיוון שהקשר עימם ניתק כמה שניות לפני ההתרסקות, מבחין כנראה מדריך הטיסה בתקלה שישנה במקום הזה, האם זה תקלה טכנית, האם זה תקלה ציפור, האם זה מזג האוויר, אין לדעת. הוא מנסה עוד לייצב את המטוס בכישרון שלו, ביכולות שלו, אבל המטוס אחרי שנייה אחת או שתיים מתרסק לקרקע, כולו בוער באש. תמונות קשות, לא נביא אותם כאן בפני צופנו הערב הזה. אין במטוס הזה, מטוס האימונים הזה מסוג סנונית, קופסה שחורה, כאשר כך שיהיה יותר קשה לבדוק את הנסיבות, אבל בהחלט מפקד חיל האוויר כבר הערב הזה מורה על עצירת כל טיסות האימונים מהסוג הזה בחיל האוויר, כמובן גם על ועדת בדיקה. הרבה מאוד פרטים עדיין לא נלמדו כאמור, ומה שאפשר ללמוד המטוס הזה, שבכל השנים שלו שהוא נמצא בצהל, 18 שנים, לא הייתה תקלה מסוג כזה. הפעם האחרונה שהייתה תקלה הייתה במטוס מסוג צוקית, גם אז נהרגו לצערנו שניים, אבל כאמור זה מטוס מסוג אחר. לומדים את הדברים הללו ערב כואב למשפחת חיל האוויר, אבל כאמור הם לומדים את הדברים הללו, ואני בטוח שגם נביא את הדברים הללו בעוד כמה שבועות לידיעתו של כל הציבור. תודה רבה לקובי פינקלר, כתבנו ופרשננו הצבאי, ועכשיו אנחנו עוברים לאולפן בתל אביב, לארון לפידות, מומחה לתעופה. שלום אהרון. ערב טוב. שלום וברכה, ערב טוב. אהרון, אנחנו מכירים בעיות עם המטוס הזה, נדמה לי, הוא נכנס לחיל האוויר לשירות בתחילת שנות ה-2000, באיזה מסגרת של חצי קנייה, חצי חקירה עם חברה פרטית, נכון? כן, זה היה ניסוי מעניין מאוד, שבו חברת אלביט מערכות רכשה 27 מטוסים כאלה. זה מטוס מתוצרת גרמנית, קוראים לו גרוב 120 במקור, והיא בעצם בעלת המטוסים, היא מחכירה אותם לחיל האוויר לצורך טיסות האימונים לפי שעות טיסה, והיא גם דואגת לתחזוקת המטוסים הללו, כך שבעצם זה מטוס של חברת אלביט, אבל השימוש הוא של חיל האוויר. זה נקודה מעניינת מאוד, כי אנחנו לא יודעים, זה אאוטסורסינג של חיל האוויר לחברה אחרת. היו בעיות עם המטוס הזה, הוא החליף את הצסנה המפורסם. היו איתו בעיות קודמות?
הסנונית החליפה בעצם את הפייפר כמטוס הראשון שחניכי קורס טייס פוגשים בקורס הטייס. לא ידועות שום בעיות, להפך, זה מטוס אמין מאוד, מאות ממנו טסים ברחבי העולם ובהרבה חילות אוויר אחרים, ואתה יודע, אין מה לעשות, תאונות אוויריות קורות גם במטוסים הטובים ביותר שיש. אז כנראה פה היה איזה סוג של חוסר מזל, יחד עם תקלה, שככל הנראה נראית תקלה שיש לה אלמנט טכני בתוכה, והתוצאה היא טרגית. לפחות לפי, עוד אין, אתה יודע, ממצאים, עוד חקירה, לפני חקירה והכל, אבל לא יכול להיות שמדובר כאן בטעות אנוש, זה יותר תקלה? תראו, זה נראה יותר כמו תקלה בגלל עניין אחד. המטוס הגיע לקרקע כשהוא מקביל, טס במקביל לקרקע. זאת אומרת שנעשה פה ניסיון לנחיתה כלשהי, נחיתת חירום, כן, על הקרקע, ואז הוא הגיע, כשהוא נגע בקרקע, הוא קפץ לפי התיאורים, קפץ קפיצה ואז נפל והתרסק. זאת אומרת שהייתה פה מודעות בקוקפיט לעובדה שיש איזושהי תקלה, לא ידוע מה, אולי נתקעו הגאים, אולי יש קט מנוע, אולי אלף ואחת סיבות אפשריות שהתגלו, אני מאמין, תוך זמן לא רב. נעשה ניסיון לנחיתת חירום, שלצערנו הרב מאוד לא צלח. נורא. טוב, אנחנו נדע יותר, יש למטוס הזה גם בטח קופסה שחורה, נדע את הפרטים בטח בהמשך. אהרון לפידות, תודה רבה לך שהזדמנת לאולפנינו בתל אביב, תודה. תודה רבה. איך אומרים, חבל על דאבדין, באמת סיפור נורא, והלל שלנו מביא לנו סיפור, פרסום ראשון גם כן על אירוע נוסף במטוס הזה. כן, אז אכן כך, אנחנו מדברים על לפני כחודשיים, מטוס מדגם זהה בבסיס חצרים המשמש את הלימודים לקורס הטייס עם תקלה חמורה במהלך הנחיתה. הברקסים, בעצם המעצור לא עובד בזמן הנחיתה, וגם המדריך בנוסף לחניך נאלצים להסיט את המטוס ממסלול הנחיתה, ובעצם פוגעים בדיונה שהייתה נמצאת שם. אנחנו מדברים עם בן אדם בעצם שהשתתף באחד הקורסים האלה, והוא אומר את הדברים הבאים. היו מספר תקלות לא משמעותיות במטוסים הללו, זה משהו שיודעים בחיל האוויר, כן בדקו את הדברים הללו, אבל בסופו של דבר יכלנו לצפות שתקלה גם דווחה, חמורה יותר. זאת תקלה שדווחה בחיל האוויר, לא פורסמה, אנחנו מפרסמים אותה. יתרה מכך, אני יכול גם להוסיף לגבי האירוע עצמו. השדה בו התרסק המטוס, ככל הנראה, משמש במסגרת האימונים כדימוי לנחיתת חירום, ועל פי איזה שהם ממצאים ראשונים שם מהזירה, אנחנו מבינים שככל הנראה ההתרסקות הייתה במהלך גישה לתרגיל מסוג הזה, תרגיל לנחיתת חירום. על פי הערכות, בגלל זה גם לא הספיק לא הטייס ולא החונך שלו לדווח בזמן על הדברים הללו. כמובן שאנחנו נמתין לחקירה מסודרת בעניין, כמובן שפנינו לצבא הגנה לישראל, ברגע שיהיו את הממצאים המלאים ותגובה מלאה, הם יעבירו לנו אותם. אם יש משהו דבר שאני סומך עליו בכל צבא הגנה לישראל, זה דווקא על התחקירים של חיל האוויר. שמה לא מזה. שם קודם כל עוצרים אימונים, משחקים, ועד הסוף. אם יש דיווחי אמת, אתה לא תקבל לא במשטרה ולא בעירות. בכלל, גם בתחקירים בצבא צריך לומר. לא, זה אני פחות סומך, אבל על חיל האוויר אני עדיין סומך. טוב. ביטון רוזן, תודה רבה עם הפרסום הראשון. וגם אתה, אראל, יש לך היום פרסום ראשון, אני חייב לומר לך, מעניין מאוד. כן, הסיפור כך, הוועדה שמקים בני גנץ, שר הביטחון וראש הממשלה החליפי, מקים ועדה לבדיקת הצוללות, דיברנו עליה כמה וכמה פעמים, בוועדה חברים, השופט לשעבר, השופט בדימוס, אמנון סטרשנוב, מי שהיה מפקד חיל הים, האלוף בן שושן, וגם הגברת יעל גריל, שהיא עבדה, כך ציינו, הנה אנחנו רואים אותה כאן בתמונה, כחשבת במשרד ראש הממשלה. רק מה... בתקופה הרלוונטית. לא, זה בתקופה הזאת. הזאת. רק מה, בתקופה הרלוונטית, עד 2015, הגברת יעל גריל עובדת כמנהלת המחלקה הכלכלית במנהל הרכש של משרד הביטחון. כלומר, הגברת יעל גריל נמצאת בלב,
בליבת העשייה, בליבת המסעים ומתנים, ככה כביכול, של אותם, של אותם כלי שיט שמדוברים, אותם ספינות. זה, אנחנו, אין בכלל ספק שמנהל הרכש הוא זה שחותם על העסקאות, הוא שעורך את העסקאות, הוא שמוודא שהעסקאות שירות וכו'. מודע לכל העסקאות. כלומר, אין בכלל ספק שהגברת יעל גריל נמצאת בסוג של ניגוד עניינים לכאורה, חמור אפילו, אם היא צריכה לבדוק למשל את, את הבוס שלה, מי שעמד בראש מנהל הרכש, שמואל צוקר. עכשיו פנינו לכל הנוגעים בדבר, בואו נראה את, את השאילתה, שאלנו את משרד הביטחון, בבקשה תעלו לי את, את השאילתה. האם שר הביטחון היה מודע לעובדה שהגברת יעל גריל שימשה בתפקיד בכיר במנהל הרכש במשרד הביטחון בתקופת רכש כלי השייט? שאלה שנייה בבקשה, האם שר הביטחון היה מודע לעובדה שהגברת יעל גריל שעתידה לקחת חלק בכיר ומשמעותי בוועדת הבדיקה של רכש כלי השייט שירתה תחת שמואל צוקר, שעמד בראש מנהל הרכש של משרד הביטחון בתקופת המסע ומתן וביצוע עסקאות הרכש של כלי השייט? ושאלה שלישית, האם לדעת שר הביטחון מקובל לקחת אדם שמעורב בנושא ונמצא לכאורה בניגוד עניינים לוועדת בדיקה שעוסקת ברכש כלי השייט, בה היא עצמה ומנהליה היו מעורבים? תגובת הביטחון הגיעה לפנות ערב, בואו נראה אותה. לא, תגובת משרד הביטחון בבקשה. הגברת יעל גריל ביצעה מגוון רב של תפקידים במשרד הביטחון, במנהל הרכש ומשלחת הרכש של המשרד בארצות הברית, עד לפרישתה ממנו בשנת 2015. תחילת פעילות הוועדה נקבעה לראשית השבוע הבא, בכדי לאפשר זמן לכלל חברי הוועדה לעבור תהליך אישור של הסכם ניגוד עניינים, סיווג ביטחוני והסדרת חוזים. עד שלא יושלם התהליך כחוק, פעילות הוועדה לא תחל. נדמה לי שהם עודים פה שהם בבעיה. פנינו גם למשרד, לבעיה, כן. פנינו גם למשרד המשפטים, לשאול בכל זאת חברת ועדה עם, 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 עם סמכות, אם הממשלה תיתן, סמכות משפטית. בואו נראה את שדובר משרד המשפטים ענה לי בהתחלה. אני לא חושב שאנו הכתובת לשאלות, גם כמו שהבנתם מההודעה שלנו, גנץ לא ממש התקן את היועץ לפני שהחליט להקים את הוועדה. שאלות בנוגע לחברי הוועדה, יש להפנות למשרד הביטחון. בכל זאת, התעקשתי, אמרתי, אם זה יגיע לממשלה, והממשלה תחליט לתת לוועדה סמכויות משפטיות, מה יגידו במשרד המשפטים? במשרד המשפטים עונה לנו, בבקשה. תשובה שנייה. תשובה שנייה. אין לה את התשובה השנייה, אבל בתשובה השנייה אמרו לנו לפנות למשרד הביטחון. פניתי גם לדובר שר הביטחון בני גנץ, עדיין לא הגיעה התשובה. פניתי לשמואל צוקר, עדיין לא הגיעה התשובה. פניתי ליעל גריל, גם היא עדיין לא ענתה לי תשובה. אבל אני רוצה להסביר לצופים למה זה כל כך חשוב. עסקאות כלי השייט נערכות בין השנים 2012-2014. צבא ההגנה לישראל, אחרי שהוא מגלה במשרד הביטחון שהגרמנים לא מעוניינים לקנות את למכור לנו ספינות, מחליט משום מה לעבור לדרום קוריאה. יש שלוש מספנות בדרום קוריאה שפונים אליהם, מתנהלים מגעים, מר צוקר עצמו, ראש מנהל הרכש, טס לדרום קוריאה, הוא בודק את המספנות בלי מכרז. כלומר, זו החלטה בלי מכרז. רק כשמתברר שהמצב הפוליטי בדרום קוריאה אינו מאפשר רכש, רכש ורכש גומלין ומסע ומתן בין מדיני, מחליטים לקיים מכרז בינלאומי לספינות שיגנו על האסדות. במכרז הזה, אנשים לא יודעים, אגב, אף אחד לא הגיש עדיין הצעות. כלומר, המכרז בוטל בגלל שהגרמנים החליטו בסופו של דבר שהם ייתנו את ההנחה של 100 מיליון דולר. אבל אותנו מעניין, ואני חושב שפה יש תיבת פנדורה. מה קורה בשנים בין 2012 ל-2014? איך אל הים שבהתחלה חשב עולה על ספינות אמריקאיות, פתאום עובר לספינות דרום קוריאניות, וכשמתברר שאי אפשר דרום קוריאניות, פתאום יש דרישה לצפינות, לאוניות גרמניות. מי השחקנים שמשחקים, צריך לומר. מי השר הביטחון? שר הביטחון הוא בוגי אלון, המנכ״ל המשרד הוא דן הראל. הקבוצות שמשחקות הן קבוצות חזקות מאוד. את יונדאי מייצג רמי אונגר, איש עסקים בכיר מאוד. את טאיו מייצג קבוצה שחזי בצלל, שמי שמייצג אותו בארץ, הוא לא אחר מאשר יחיאל חורב, שהיה ראש המלמב, ונדמה לי שזה ברור לכולי אלמה, שאדם שעבד במשרד הביטחון, במנהל הרכש, במנהר, מי שעוסק בחוזים האלה, לא מי שצריך להיות. לחתום, לא יכול לבדוק את החוזים האלה, כי כולם צריכים להיחקר, כולם כולם, כולל שמואל צוקר, וכולל אולי גם הגברת יעל גריל. ברור לגמרי. אם יגיעו תשובות עד סוף התוכנית לגבי השאלות לשאילתות, שוב, אני לא מטיל ספק, אני רק טועה, איך בני גנץ לא בדק נושא. אז אני אקח מכאן שני דברים. אחד, אני אסכם את זה במילה אחת, לא נעים לומר, אבל זה למח, זה התנהגות שלומיאלית. אם הוא לא ידע, ואם הוא ידע, זה עוד יותר.
כי מה, אז ציפה שלא ידעו מזה בסוף. ואני אקח עוד דבר אחד ממה שהבאת כאן, וזה בהחלט סיפור, אני חושב, מעניין, שסוגר את הוועדה הזאת עוד לפני שהתחילה את עבודתה, ועם את התגובה שלה נולדה... משרד הביטחון זה תגובה, שלה, כן. נולדה מהתחקיר שלך, צריך לומר, לא משום מקום אחר. אני מציע להם לבדוק גם את האלוף בן שישן. את כולם, בוודאי. את כולם, שלא תגידו, שלא תופתעו. בדיוק, שלא יופתעו. ואני אקח מכאן רק עוד דבר אחד, הראל, התגובה שבא ממשרד המשפטים. היועץ המשפטי לממשלה אומר פה בעיניים אחרות, חבר'ה, אתם הולכים לפה על מה שאני אמרתי לא לפתוח ואתם פותחים, זה לא כל כך על דעתי. אני משרד המשפטים, צריך לומר, משרד המשפטים ניסו לענות לי בנימוס, הם אמרו, זה לא העסק שלנו. לא ידענו בכלל. אבל אני כן, עדיין טועה, הרי אם הממשלה תאשר, זה לא יקרה, אבל נניח... תגיד בתיאוריה, אם גנץ היה חושב שהיא תאשר, נגיד ככה. נניח כן, האם הייתם יכולים לאשר מישהי שנמצאת בניגוד עניינים? זהו, אנחנו נצא להפסקה קלה. תודה רבה. נחזור עם עוד סיפורים. ערב טוב לחבר הכנסת מנסור עבאס. ערב טוב לכם. חלק של רע"מ. רע"מ ברשימה המשותפת. ברשימה המשותפת. תגיד לי, מה פשר הרומן הזה עם ראש הממשלה, שטוענים שיש לך? מה קרה שם? טוענים. כן. אין רומן, יש יחסים של חבר הכנסת, ממשלה. אנחנו בקטע הזה חצינו גב מסוים שתמיד חברי כנסת ערבים, מפלגות ערביות, שמו אותם ככה בפינה, או שהם בכיס של מישהו, במיוחד בצד השמאל. אמרתי, די לגישה הזאת, אנחנו לא שמאל ולא ימין, אנחנו נציגי ציבור ערבי שסובל, שעובר משבר חמור. עכשיו יש קורונה ומשבר כלכלי, אבל בעיקר, משבר של פשיעה ואלימות שגואה בחברה הערבית, ומן הראוי שנבחר ציבור, ערבי או לא ערבי, צריך קודם כל לדאוג לציבור שלו, ולכן מצבתי את הרשימה שלנו, את רע"מ, במקום נוח יותר, שאפשר להתמודד עם מגוון הדעות והמפלגות והזרמים בתוך הקשת הפוליטית הישראלית, לא ימין, לא שמאל, לא בכיס של אף אחד. אבל אני לא אומר בכיס, לא אף אחד בכיס, אבל אני רואה גם יש עליך ביקורת בתוך הרשימה המשותפת, נכון? יש ביקורת. תמיד, על כל דבר יש ביקורת. לא, זה סבבה, אבל אני טועה, אם איך אתה יודע, אני אשאל אותך מהכיוון השמאלי, יבואו ויגיד, תשמע, זה ראש הממשלה עם הערבים נוערים, וראש הממשלה שכאילו בקצה של הימין וכולי, אז איך אתה כאילו, איך אתה יכול לנהל איתו מגעים? יש ראש ממשלה אחר? זה ראש הממשלה, הוא אחראי, והוא אמור לתת את הפתרונות ואת ההחלטות. אני פניתי אליו בנאום מפורסם, אין משהו מתחת לשולחן. כן. הכל מעל לשולחן. פניתי אליו ודירשתי כמה דרישות, בעיקר בעיות קרדינליות בחברה הערבית. הוא קיבל את זה, ואנחנו מקדמים את זה. הימין בישראל נותן יותר לחברה הערבית? יש טענה כזאת. לא, כי אי אפשר ליישם את התיאוריה של ימין-שמאל על החברה הערבית. לא, אני מדבר אבל מבחינת... לא, כאילו, יש, למשל, אני בעמדות שלי בנושאים חברתיים, בנושאי דת ומדינה, אני נמצא בימין. אתה מבין? ולכן אי אפשר לעשות את ההקבלה הזאת. זה מצחיק, כי אתה שייך לרשימה איסלאמית. זה נכון. אבל לא מדבר על הלהט"בים, הוא מדבר על הדברים האלה כמו עם החרדים. ולכן אני חושב שהעמדה הנכונה היא להגיד ככה, אנחנו מחויבים לציבור שבחר בנו לשרת אותו. יש עכשיו ממשלה בישראל. חוץ מזה, המערכת הפוליטית נבחרה על ידי חברה. זאת החברה הישראלית, ככה החליטה, אנחנו מקבלים את זה, כמו שאנחנו דורשים, שגם החברה הישראלית וגם המערכת הפוליטית הישראל תקבל אותנו כמו שנבחרנו על ידי הבוחרים שלנו. וחשוב לקדם את הנושאים הבוערים לאנשים, ולא סתם לזרוק סיסמאות. אבל אתה ממפלגה אסלאמית, אז הייתי מצפה, והרי יש ביקורת, וראית, כבר אני יכול לצטט לך את הביקורים בבתי מחבלים, ואתם בעצם, יש שיגידו שאתם בכלל הפלג של האחים, של האחוואן פה בישראל וכולי. איך אתה יכול להיות עם הימין? הרי בתפיסה שלך, זו אדמת וואק וזה, אנחנו לא... אז בוא, זה לא בעיה. אפשר להיכנס, אני... לא, אני רוצה, אני בכבוד רב, אני שואל... אני חושב שאפשר לתקע שם בנקודות פה ושם. כן. ואתה יודע מה, ברגע שהימין הקיצוני, בוא נגיד, והשמאל הקיצוני תוקף אותך, אז אתה בדרך נכונה. מבחינה מדינית אני אומר כדי, אני מתחיל מהסוף. אני אומר, יש לי חזון של שלום, ביטחון הדדי, שותפות וסובלנות בין שני העמים.
ואז איזשהו פתרון מדיני, הסכמה מדינית שתגשים את החזון הזה, אני ואז. אז בוא ניקח את ההסכמי אברהם, איך אתה רואה את ההסכמים האלה? אולי זה מה שעוזר לך? אני אמרתי עמדה מאוד מפורשת. אנחנו בעד הסכמי שלום, ואנחנו כן תומכים בזה. ההצבעה הייתה הצבעה מחאה על ההתעלמות מהסוגיה הפלסטינית. מה שאני טוען, אם נשקיע מאמץ, ואת זה אמרתי כבר, האתגר העיקרי של ראש הממשלה, לקדם את הנושא הפלסטיני, ואז בהסכם אחד אתה תשיג 55 הסכמים אמיתיים. אתה יודע שזה לא יקרה. אולי זה... זה יקרה. אבל רגע, אנחנו... זה יקרה אם יש רצון. אם יש רצון. לא, זה לא... הוכח כבר. היה כבר ברק אובמה, ולא קדם כלום. אם יש רצון, אז אפשר. ואני שנייה אתעלם רגע מהעניין הפלסטיני, למרות שאני מבין... בוא נחזור, כן. לא, אני אבל כן שואל, אבל זה כן הזדמנות, הסכמי אברהם, תראה את השם שלהם. מישהו חשב פה על העניין הדתי, מישהו חשב פה על הקשר בין המוסלמים וליהודים. נכון. ואני דוגל בזה. אני דוגל ב... שנייה, אז אולי הערבים, אולי פה אתה הבנת שנגיד ערביי ישראל יכולים להיות גשר בתוכנית. אני אומר את זה. יכולים להרוויח מזה. התחושה הייתה, אני אגיד לך מה הייתה התחושה. התחושה הייתה שהמשותפת משחקת דובי לולו, לא להעליב. אנחנו לא רוצים את זה, ואנחנו גם העליבו את האמירטים ואת הבחרנים וכו', את הסעודים אולי. זה היה חכם? אני חושב שהממד הדתי מאוד חשוב להפחית את העוינות בין שני העמים, במיוחד שיש הכרה דתית. כאילו, האסלאם מכיר ביהדות. אבל החברים שלך ברשימה, להגולה, אתה שואל אותי על החברים, אתה מראיין אותי עכשיו. אתה מראיין אותי. אוקיי. ולכן אני שותף ליוזמה שקוראים לה יוזמת השלום הדתית, שבאה להגיד, יש אלמנטים בדת, הם מבינים את הדת נכונה, שיש אלמנטים בדת שיכולים לקדם ולפתור סכסוכים בין לאומים שונים. יש ממד לאומי, יש ממד דתי, אבל יש ממד הומני, ערכי. אם נחבר את הכל ביחד, אני חושב שאנחנו יכולים לצאת לדרך טובה. עכשיו, אמרת מילה נכונה. אני מסתכל על עצמי עכשיו ואומר, אנחנו כן, מצד אחד אנחנו ערבים פלסטינים, אבל אנחנו אזרחי מדינת ישראל, אנחנו יכולים להיות מתווכים יותר יעילים, ויותר טובים אפילו מהאמריקאים. ולכן אני חושב שהתפקיד שלנו כן להיות גשר, ולקרב בין שני העמים. אז אתה מדבר על לקרב, ושואל אותי עכשיו הורש שקול, מבקש להפנות אליך שאלה, הרצל חג'אג', האם אתם מתנערים ממחבלים, מפסיקים לתמוך במחבלים, ומתמקדים דרך בבעיות... אתה יודע, כל הדיון שאני מנהל בתחום הפוליטי, כמובן שאנחנו נגד אלימות, ונגד טרור, ונגד פגיעה בחפים מפשע, אבל... ברגע שאתה רוצה להוביל תהליך מדיני, אתה צריך קודם כל לקבוע מה היעדים שלך. תסלחו לי, מה הפתרון הסופי אצלך? אבל תהליך מדיני... האם הפתרון הסופי הוא שלום? תקשיב לי. האם הפתרון הסופי שלך זה שלום, ביטחון הדדי, של שותפות, של סובלנות בין שני עמים, או שאתה מחכה בפינה... אתה מתנער ממחבלים ומפיגועים? עכשיו, כן ולא. כמובן שאנחנו מתרעים ומגנים את זה. אנחנו רוצים ששני העמים, תראה, הסכסוך הזה ארוך שנים, ועקוב מדם. זה הזמן להסתכל קדימה ולא אחורה. אנחנו יכולים להתקוטט על ההיסטוריה ועל נרטיבים עוד 100 שנה ולא להתקדם הלאה. ולכן הגישה שלי כן להסתכל לעתיד, לקבוע לאן אתה רוצה להגיע. צריכה להיות הבנה בשני הצדדים ששני העמים, ששתי הדתות יחיו ביחד, בשותפות ובסובלנות בארץ אגב, הזאת. אגב, לחיות ביחד, הרשימה משותפת תרוץ בבחירות הבאות ביחד, עם הדתות היו... יהודה יכול להיות ראש הרשימה? היום הוויכוח ברשימה המשותפת הוא לא אישי, אפילו לא מפלגתי. הוא ויכוח על דרך. אני לא רוצה להיות בכיס של אף אחד. אני לא רוצה להיות אוטומטית שם. אני רוצה לייצג את החברה שלי, לייצג את העוולות ואת הצרכים של החברה שלי, ומי שייתן לי אוזן קשבת, מי שיבוא לקראת, אני אסתכל על זה בגישה חיובית. אז אתה אומר כרגע שזה נתניהו, אתה תמליץ עליו? תראה, אמרתי משהו, כוחו של פוליטיקאי לא להיות מובן מאליו. ולכן אני מבחינתי, כל הצעה שתבוא לשולחן, נדון בה, נשקול, נבחן אותה, ואז נחליט, למה אני לתת תשובות ככה בחינם? אני שואל, אתה יודע, בכל זאת, עכשיו רוצים קצת פוליטיקה לדבר. אתה חושב שעוד צריך להיות ראש הרשימה המשותפת? לא, אני,
אני, זה מה שאני אומר. הנושא עכשיו הוא לא... אבל מה, אתה אומר, תוציא, תגיד לי, לא רוצה לענות, לא רוצה. אני מבחינתי, הדרך היא חשובה. אתם יודעים מה? היו לי כבר ניסיונות. אני יכול להוביל תהליכים כאשר אני נמצא בעמדה, הייתי אמור להיות מספר 2. כדי לעזור לגבש את הרשימה, חזרתי למספר 4. זה לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי היום, זה הדרך. אם המשותפת תלך בדרך הזאת שאני מציג, אז כנראה שיש סיכוי שהמשותפת תמשיך להתקיים. אם הרשימה המשותפת תחזור על אותם טעויות, על אותם עמדות, שלא מביאות בשורה לחברה הערבית, היא מאבדת את ההצדקה לקיום שלה. אני מתחיל להרגיש שאתה מחליט, שאולי למדת מהחברי כנסת החרדים, חלקם, כאילו אתה אומר, אני פה, אני מייצג את העניין, אבל אני לא... אני יכול להיות שאני באופסייד, אני לוקח מכדורגל מהרבה דברים של המדינה הציונית, אתה הרי לא ציוני, אבל אני עכשיו כמו אני בא לדאוג לחברה שלי וכו'. אני משאיר את העניינים, מה שנקרא, הלאומיים, הארדקור לאומי, לאחר כך. אני עכשיו כאילו, עכשיו אני במקום לשפר תראה, את... תראה, נבחר את ציבור שלא כן. דואג לציבור שבוחר בו ושולח אותו לכנסת, שישב בבית. זה עיקרון בסיסי. יותר קל עם הימין? אני שואל עכשיו, בהקשר, ג'מאל זחאלקה אמר פעם, חבר הכנסת לשעבר, מבלד, אמר שיותר נוח לו עם אנשי ימין בכנסת מאשר עם אנשי שמאל. בוא נגיד ככה. כן, תן לזה משהו. מי שנותן, בוא נגיד, מעמד ולגיטימציה במערכת הפוליטית הישראלית, זה הימין ולא השמאל. אתה יודע מה? אם השמאל יוזם שלום, אז זה שלום מוסכם. אם... השמאל עושה מלחמה, אז גם זה מוסכם מבחינת הגישות. ולכן אני חושב שלהוציא מהחשבון שלנו, אז הימין... אז שלום זה, אני מדבר ברמה אישית, ברמה גם... בתוך הכנסת, בלהסתדר... תראה, מבחינת בכל... יחס אישי, אין ספק שיש יחס אישי טוב עם, כל, yeah. עם רוב חברי הכנסת, ולא, אין סטירוטיפים פה. אני יכול להתחבר לאנשים מהקצה של הימים ולשבת ולדבר ולגלוש מעבר לפוליטיקה לנושאים אפילו אישיים וחברתיים וככה נושאים פילוסופיים. אתה לא מרגיש שאתה רחוק מהאנשים. אתה יכול לנהל את המשיח. וזה מה שאני אומר. חשוב לי כחבר כנסת שמייצג את החברה הערבית, אזרחי מדינת ישראל, לדבר עם כל אנשים. הנה, אני נמצא פה. ערוץ 20, בוא נגיד, הוא מייצג אוכלוסייה מסוימת. נשיג ימין. אני, כן, מייצג את הימין. לא צריך להתבייש, אני יכול להגיד את זה. בדיוק, לכן אני מתחילת הדרך, למרות שנתקלתי ככה בכמה רעיונות קשים, אמרתי, אני לא מנתק קשר עם אף אחד. בכלי התקשורת, החרדים, הימין, השמאל, לא, אני מדבר עם כולם. זה מאוד חשוב, זה שולח גם מסר חיובי, ואני חושב שאנשים מתחילים להבין את זה, והנה אתם מזמינים אותי. כן, אני מזמין אותך, אבל אני לא יורד ממה שהוא אמר, הקשר עם, אתה יודע, אני יכול לתת לך דוגמאות וכו', עם הקשר, אתה יודע, זה בסוף בסוף, תמיד יגיעו איתך, הקשר ל, אתה יודע, להורי מחבלים, הקשר לתנועת החמאס וכו', זה לא יעזור. הרי יבואו ויגידו לנתניהו, מה אתה, ואומרים את זה בצדק, אתה עם בלד, אתה לא רוצה לדבר, אבל עם מנסור עבאס, מה ההבדל? גם אתה, כאילו, אבל בסופו של דבר, כל קשר, כל מהלך שאתה עושה, הוא באיזה מסגרת הוא נמצא? למשל, אתה מדבר על קשר מסוים, האם הוא במסגרת של... לא חוקית, או שאתה מנסה... מה, לא נעלפת מהאיש שקרא, נעשה, לשים מצלעה, הנה, הניקוד, אני מנסה כאילו לחמם אותך. הימין אומר, רוצה לשים מצלמות בקלפיות, גם אני מסכים לכולם, אבל הימין גם עושה את חוק הלאום וכו', וזה האיש שמכולם אתה רוצה לשבת לשתף את הכולה? לא, איך עם יאיר לפיד, לא? אוקיי, אוקיי. עכשיו, מה שאני אומר, לפעמים יש מהלכים שהם לכאורה לא לטובתך. הנושא של המצלמות, בסופו של דבר, התקיימו הבחירות, קיבלנו 570 אלף קולות ואף אחד לא הטיל דופי. אבל היו גם הרבה לא, זיופים. לא, דווקא פעם אחרונה. אף אחד לא... איפה פעם אחרונה היו זיופים? לא, גם, כן. לא. במערכת האחרונה, לא. אז זיופים היו האחרונה. באפריל בעיקר שם? אבל היו גם לא בטוח. לא בטוח שהיו, כי יש רושם שהיו, אבל זה לא בטוח. אבל אתה מודה שיש זיופים בחברה הערבית. לא, אנחנו לא. אנחנו רואים את זה במערכות לא, לא, בחירות. לא, אז מה אכפת לכם את המצלמות? בוא, אנחנו יכולים צריך קודם כל לבדוק. כאשר אתה אומר יש זיופים, יש מערכת
משפט, שחקרו. שהיא מסרבת לתת את החומר לשלמה קרי. אתה בעד שבית המשפט ייתן לשלמה קרי את החומר שהוא מבקש? אני בעד. מי שניסה לזייף או זייף בחירות, לא חשוב מי הוא, שישלם את המחיר. תגיד, בענייני תיקים של נתניהו אתה מתעניין? אנחנו כמובן עוקבים. תגיד, מה אתה מרגיש? אנחנו עוקבים אחרי הכל. מבט מהצד, מה אתה חושב? שזה רודפים אותו? אוקיי, אתם לוקחים אותי למה... כן, אתה אומר, אנחנו חברנו חברים. בסדר. מרחים, אתה יודע חברים. מה, אני שופט? אני לא שופט. מה אתה חושב, בבקשה? אני, אתה יודע מה, יש מאבק קשה בישראל בין יהודים... בין יהודים ליהודים. בין ציונים לציונים. אני רואה את זה. פעם אמרתי בחודש אפריל, ראיתי שהדברים מתחממים. אמרתי, אנחנו לא בעד מלחמת אחים בין יהודים ליהודים, ולא במלחמת אזרחים בין יהודים לערבים. אני בדרך כלל מנהל שיח סובלני, אפילו בתחום הפוליטי. לא, אני תניח. סובלנות פוליטית. ולכן, למה לי להגיד את זה? יכול להיות שמחר... אתה חושב שתופרים לראש הממשלה בנימין נתניהו תיקים במסגרת מלחמה בין יהודים ליהודים? אתה כבר מתקרבת, אתה מדבר, אתה שומע, אתה יודע. אני, יש לי תובנות מסוימות, אבל בוא ניתן למערכת המשפט להתנהל. אבל מה התובנות? אתה נבחר ציבור. מה, אני איש פוליטי, מה אתה רוצה שתערב בתהליך פה? אני חושב שאני מבין. אני חושב שאני מבין את חבר הכנסת אבאס. יכול להיות שמחר יביאו משהו על חסינות או משהו לכנסת. אז אנחנו צריכים לשבת אגב, ולדון. החוק של גדעון סער, חוק העץ הפרי המורעל, כלומר שראיות שהמשטרה מסיגה באופן לא חוקי, כמו באנגליה, כמו בארצות הברית, אתם תתמכו אני את לא זה? אני לא התעמקתי בזה, ולכן... הוא מתחמק, מה אתה מתחמק? שאלו אותי גם על החוק הצרפתי והספרדי לא, וה... זה לא חשוב, לא, לא. אבל בסדר. שמע... טוב, מעניין, נדבר, אתה יודע, היום זה היה פעם באה, נהיה יותר כאילו, נהיה יותר כפים. אבל כן, עכשיו היה איזה פעם ראשונה, אנחנו מערכים באולפן שלנו, אז תודה רבה לך, חבר הכנסת אבאס, ואנחנו עוברים לעניין אחר, חשיפה שלך. כן, כן, חשיפה מעניינת, ותשמע, בואו נעשה את זה בקצרה, כי גם חרגנו עם הזמן, בהחלט היה מעניין. תשמע סיפור, יש קורס בצהל שמלמדים את החיילים הטירונים, טירונות 0-2, תפקידים עורפיים בצהל, מלמדים אותם גם עזרה ראשונה. ובשיעור הראשון, בקורס הזה, בעזרה ראשונה, שמתקיים בעיר הבעדים, בשיעור הזה עכשיו זה זומים וכאלה, אבל בשיעור הראשון שמעביר אותו מפקד מחלקה קצין, מה מלמדים אותם? להיות טובים כמו ישו. סיפור השומרוני הטוב. השומרוני הטוב, להיות טובים כמו ישו. תראו את הדברים שהחיילים במצגת מקבלים, זה מה שהם מקבלים החיילים במצגת. משל השומרוני הטוב, ומקריאים להם, אדם בקי בתורה, פונה אל ישו בשאלה, מורים, מה עליי לעשות כדי לרשת עולם, וכו' וכו' וכו', מביאים להם מהברית החדשה. וצהל הגדילו לעשות, ועשו קופי-פייסט מתוך ויקיפדיה. כאילו, אבל לא התאמצו. ונתנו את זה במצגת, כן. ונתנו את זה במצגת. אגב, הדברים האלה נמצאים בתוך המערכת הפנימית, המערכת הנט של צהל, החומרים האלה נמצאים, ומשם הקצינים שואבים את החומר, ומעבירים לחיילים שילמדו מישו ומהנצרות ומהברית החדשה. אנחנו שוחחנו עם לא מעט, אני רוצה, לא רוצה להאריך מדי, ושוחחנו לא מעט עם חיילים, גם חייל שקיבל לפני יומיים את זה מהמפקד שלו, הוא מקבל את זה בוואטסאפ, תלמד. תלמד מישו בצבא הגנה לישראל, בצבא היהודים, במדינת היהודים, תלמד מהשומרוני הטוב, תלמד מישו, מהברית החדשה, איך להתנהל. ואני יכול לומר לך שהציטוטים של החיילים והתגובות שלהם באמת קשות מאוד, קשות מאוד, עד ביזיון ובושה. לא, אתה יודע למה זה מצחיק אותי? כי באמת של הדברים, כל הציטוטים האלה לקוחים בכלל, זה בדיוק, זה קופי פייסט, ראשית הפרושים, עוד לפני רבי, עוד לפני זה, זה ממש תחילת התקופה הפרושית. אממה, יש כל כך הרבה רעיונות של ואהבת לרעך כמוך ביהדות, יש כל כך הרבה דוגמאות, עכשיו אני לא, אני גם אגיד לך, אותו ישו, היה גם הוא יהודי, כן, אבל ללמד ברית חדשה, בצהל, כאילו... וחיילים דתיים גם עוד, אתה יודע, יהודים, דתיים יודע, בכלל. אני אומר, ללמוד, צריך ללמוד הכל, אני קורא מכולם, וצריך ללמוד, וצריך לכבד כל דת אחרת, וזה סבבה. זה רק... אבל בצבא היהודי היחידי בעולם, זה הדוגמה שאתם נותנים. טוב, תגובת צהל. רק נגיד לך, זה העניין של רפורמים, לפני צהל, רפורמים וקרן חדשה, זה כל ההשתלטויות האלה בתוך הצבא. ארגון צו אחד, שהוא גם קיבל תלונות מחיילים,
בעניין הזה, אומר לנו, עד שמכניסים ערכי דת כהקדמה לשיעור חשוב בעזרה ראשונה, הולכים בצהל לסדות זרים, התורה הקדושה עם הקור לציווי ואהבת לערכה כמוך ולחובה לא תעמוד על דם רעך, זה ערך יהודי, זה הדברים שאמרת קודם, אך נראה שהיהדות הפכה מזמן לדתה ונצרות לקבלת האחר, וכל זה בכפייה על חיילים עם רגש יהודי בריא, ודורשים ממפקדת מגל, עלם אלסדו שכטמן, לתקן את המועוות וכו' וכו'. ובואו נראה את התגובה של צהל, ואחר כך נגיד לך גם מה אומרים לנו מאחורי הקלעים, בצהל, איפה התגובה של צהל? אין לנו. הנה, מדובר במצגת ישנה שהפסיקו להציג לפני שנים. הטענה כי נעשה במצגת שימוש לאחרונה, תיבדק. ועכשיו אני אגיד לך שקצינים... בצהל, המצגת מבני שנה, בצהל מכבדים מבני כל הדתות. עכשיו בוא נגיד, תיבדק, לא תיבדק, עושים בשימוש עד לרגע זה, החיילים מתלוננים, בצהל יש כאלה באטרף כבר על העניין הזה, איך זה קורה? ישנים בשמירה, ולא בשין גימל. כן, לא, גם בשין גימל לפעמים ישנים. זהו, הפסקה, תלמדו מהיהודים. הפסקה, כבר חוזרים. אי אפשר לשכוח את השריפה המטורפת בנווה צוף. ההצתה, 25 בתים נשרפו, ובשבוע האחרון בית המשפט, בעקבות עסקת טיעון, קבע 7 שנות מאסר בפועל, למי שהואשם בשריפה, ופיצוי מגוחך של 30,000 שקלים. אבל הסיפור האמיתי, תכף נתחיל להביא, נמצא בתוך פסק הדין עצמו, ואנחנו רוצים לומר שלום לשניים, עורך דין מנשה ידו, ולעורך דין מוריס הירש, מי שעמד בראש המחלקה, מי שעמד בראש הפקליטות הצבאית ביהודה ושומרון. שלום, ראשית, ערב. שלום, ערב טוב. מנשה, בוא תספר לנו, אתם, כאילו, אתה מייצג תושבים ואתה היית במשפט, באמת, כאילו, מה כל כך מיוחד בפסק הדין? בואו אומר לך, תראה, אנחנו בארגון חוננו ליווינו את התושבים, אנחנו מייצגים אותנו בפסק דין. פסק הדין הזה, מה שמיוחד בו מבחינתנו, זה פיגוע משני בנווה צוף. אתה צריך להבין, זה שכונה ותיקה של עשרות שנים, זה בתי עץ, זה כל בית, זה מוניומנט, שאנשים השקיעו את החיים שלהם שם, שכונה שלמה שנמחקה לגמרי. התחילו משקוביות ובנו, כל החיים... שכונה שנמחקה לגמרי, נזק של 25 מיליון שקלים מתוך, רק מתוך הבתים. עכשיו תבין, התושבים מצפים לתגובה. תושבים מצפים שיתפסו את המחבלים האלה ויקראו להם את הצורה. למה אחרת, המאזן ביטחון בא באזור משתנה. אז קח את היישוב הזה היום, אחרי ששכונה שלמה נמחקה. אחרי שהם עברו שם את הטבח משפחת פוגלמן, אחרי שיום יום עוברים פיגועי טרור, ומה מקבלים שם? 7 שנים? כן, אבל צריך להגיד, השופט בסופו דבר לא הייתה, זאת הייתה עסקת... לאף אחד אין ברירה. לא, אני מנסה להבין, כי אני חושב שהסיפור האמיתי, הגדול, לדעתי נמצא בתוך פסק הדין, אני קראתי את פסק הדין, נדמה לי מוריס, שפסק הדין השופט מביע תרעומת גדולה לפרקליטות הצבאית שהגיעה להסדר עם הסנוגוריה, וגם מהעובדה שבעצם לא הוכר כהצתה על רקע לאומני. זה מתגוחך, הוא כותב את זה. יש פה באמת בפסק הדין חצי כישלון וחצי היגיון. החצי של ההיגיון אומר שבא קבוצה של ערבים לשרוף בתים של יהודים, ברור שיש מניע לאומני. וזה, מזה התעלמה התביעה הצבאית. מהצד השני, הכישלון הוא ש... מי שקובע את העונשים במדינת ישראל, זאת לא התביעה. תפקיד השופט, הוא לא יושב כחותמת גומי. אם הוא באמת מסכים עם הגישה שזהו פיגוע, זהו אירוע שמחייב תגובה עונשית חריפה, מיצוי הדין, חובה עליו לחרוג מההסדר ולמצות עם הנאשמים את הדין. אבל הוא לא עושה את זה, הם לא עושים את זה. כן, אבל אני חוזר... זה לא נבלה ולא צריפה. לא, אבל אתה יודע מה, גם השופט נניח נאמר, לא פוסק כמו שאתה אומר, אבל עצם זה שהפרקליטות הצבאית, כן, יושבת עם הסנגוריה, הרי לא הייתה פה הצתה על רקע רומנטי, וגם השופט בעצם שולל את האפשרות שזה על רקע אלכוהול, אומר, הוא לא עג לזה. הממצאים גם של כיבוי ידועים, והמשרד לביטחון פנים פיגוע. יש שם 8 עמודים על עצי יער שנשרפו יותר מאשר על הבתים, שזה גם כן שאלה. אבל בגדול, מה שאנחנו מבינים, שהתביעה הצבאית עושה לעצמה חיים קלים, עם העדיפה להתעסק בזה. הייתה הצתה, נשחק, לא נגיע לאירוע הלאומני שהיה אפשר לתת עונש. שמע, זה קרה כאן, זה קורה בכל מקום. השופט אמר פה אמרה אחת יפה, הדבר הכי שיצא מפה, אם זה... אם הציפור נראית כמו ברווז, הולכת פה כמו ברווז, וגועת כמו ברווז, זה ברווז. זה לאומני. והוא אומר, איך אתם לא רואים זה לאומני, אבל מה שאומר השופט הזה, פסק הדין הזה, זה תופעת רוחב. בכל רשויות התביעה, החל במשטרה, דרך הפרקליטות בארץ. לא, זה לא לאומני. למה? כי הוא לא אמר שזה לאומני. הוא אמר שהוא עצבני. הוא אמר שהוא רצה לריב עם אבא שלו. כל אחד עושה פיגוע בגלל שהוא רוצה לעשות איזה, לא יודע מה, איזה לריב עם אמא שלו, אבא שלו. אבל פה צריך לומר גם מילה
לגבי התביעה היחידה שלי לשעבר בכל זאת. פסק הדין גם מדבר על כך שהייתה גם שריפה נוספת, לא ברור מהראיות שניתן לזקוף את כל הנזק רק לנאשמים האלה. בכל זאת יש פה איזון שהפרקליטות עשתה, המניע הלאומני שנראה כל כך ברור, טענתי בפני בית המשפט פעמים רבות, ובית המשפט לא מקבל, הוא אומר, על בסיס מה אתה אומר? על בסיס מה אתה קובע? שמדובר באירוע לאומני. פה בית המשפט עושה עבודה קלה גם לעצמה. כן, אנחנו רוצים גם לשמוע את בועז ארנון. ברור שזה לאומני. נווה צוף, נמצא איתנו. ערב טוב, בועז. ערב מצוין. קודם כל, מה קורה שם בנווה צוף עם הבתים? חזרו כבר? כולם חזרו? כולם קיבלו מה שצריכים לקבל? שאלתי רצף של שאלות. כעיקרון, רובם המוחלט חזרו. האם קיבלו את מה שצריך לקבל? חלקית, חלקית. עבודה מול קידי מס רכוש היא תענוג מפוקפק שאני לא מאחל לאף אחד. אבל המשפחה האחרונה חזרה לביתה לפני שבוע, ומהבחינה הזאת אפשר לומר שכן שמנו את זה מאחורינו, למרות שזה ממש לא מאחורינו. כל שבת, כל התאריך היום, זה בדיוק התאריך 4 שנים, תאריך לועזי 26 לנובמבר, מבחינה עברית, שבת פרשת חיי שרה, כל שבת כזאת כולם בחרדות ובטראומות, כי הטראומות קיימות. זה באשר לדבר הזה. אני, אבל ברשותכם, אם אני יכול להוסיף משפט על מה שאמרו קודמיי, אני חושב שלמען האמת זה המצב, ההתנהלות של הפרקליטות הצבאית, של בית המשפט בעקבותיה, או שניהם גם יחד, היא חמורה הרבה יותר מה שתיארו קודמיי. כי אותנו, אנשי נווה צוף, לפחות בשלב הראשון, במשך 3 שנים הראשונות, מאז השריפה, מאז שנעצרו המחבלים, אף אחד לא פנה אלינו. אף אחד לא התעניין אם אנחנו, יש לנו מידע, אף אחד לא חקר אותנו, ורק בגלל התעקשות פרטית שלי ושל עוד חבר מפה מהיישוב, שהתעקשנו ורק באמצעות עורך הדין חיים בלאכר מכוננו, הצלחנו סוף סוף להגיע לפרקליטות, שכבר למעשה הייתה מונחת על השולחן עסקת טיעון, בועז, בועז, תודה רבה, אנחנו כמובן נמשיך, אנחנו עסקנו בנושא, אנחנו רוצים לעבור לנושא אחר, חטא לא ישאלו זמן, גם כן של ההתיישבות, מודים לך מאוד על השיחה, ונכנסו לכאן לאולפן בזמן שדיברנו עם בועז, אביה דנינו, ומרים זרוג, זרוג, אתם תושבות גבעת קומיורי, זה מאחז באזור השומרון, זו ריצר, נכון? כן. מאחז שפגע באלימות בפחות חלק ניתן, ככה אנשים שלו בשוטרי מגע ובחיילים, ומאז מה קרה למאחז? אנחנו במשך שנה וחצי כמעט, יותר משנה, הגבעה שלנו, של גבעה של 6 משפחות, נמצאת תחת שטח צבאי סגור. זה אומר שפוגע לנו בכל מרקם החיים, החיים הכי פשוטים שיש. אין בייביסיטרים, אין חברים לילדים, אין סבא וסבתא, אין ספה גז. מה זאת אומרת, אוסרים עליכם להביא בייביסיטר? מה זאת אומרת, אין? פשוט עומדים כוח של מג"ב בכניסה לגבעה ומונעים מכל מי שלא תושב הגבעה להיכנס. וזה כולל כל דבר פשוט, בסיסי, שאזרח צריך כאילו. היינו בבידוד קורונה, המשלוח של המכולת היה צריך להגיע, למצרכים בסיסיים, לא נתנו לו להיכנס. אי אפשר לנהל חיי שגרה נורמליים במציאות כזאת. מוריס, על בסיס מה, עורך דין הירש, על בסיס מה הצבא יכול לקבוע? צריך להגיד, האירוע הזה הוא אירוע, ואני לא אקל ראש, היה אירוע חמור במאחז בקום יורי, ופגיעה אלימה בחיילי מג"ב. אבל האם הסגירה הזאת של שטח צבאי סגור הוא כך של יישוב היא מקובלת? יש באמת סמכות רחבה מאוד לסגור שטחים כשטח צבאי סגור בתוך יהודה ושומרון למטרות שונות. הגנה על הביטחון זה אחד הדברים הבסיסים ביותר. הגנה גם על הביטחון של התושבים מפני אלה שבאים ממחוץ. מפני שזה נקמה קצת, זה עונש. הגנה גם על כוחות צהל והאחרים שלא רוצים בהכרח לבוא במגע עם הנזק הפוטנציאלי. אבל זה לא יקרה בשום יישוב אחר, זה יקרה רק בשומרון. זה לא יקרה בשום מקום אחר. אבל צהל יעשה את זה בעטור עכשיו.
יעשה את זה, לא יעשה. זה נכון, משתמשים בסמכות הזאת בדרך כלל במצבים מורכבים, בנביצה לך, זה קיים כל הזמן, יש צווים של שטח צבאי סגור, זה לא רק לגבי ההתיישבות, צריך לזכור את זה. אבל זה, הסיפור הזה, הסיפור הספציפי. אבל פה יש היבט חמור יותר משטח הצבאי הסגור, שהוא באמת חמור בפני עצמו. הרי הגישה הזאת היא התגשמות של רצון הרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית, יש להם חוק שאומר, ליהודי אסור למכור אדמה. מדינת פלסטין שתקום, תהיה יודנפריי. וזה מה שאנחנו עושים כן, לעצמנו. כן. כן, חשוב לי להגיד שבקשר לאירועים האלה, המציאות הזאת, השטר צבאי סגור הזה, הוא כנגד משפחות, כנגדי, כנגד הילדים שלי, ילדים לשלוש, אני... אם אתם רוצים להניש מישהו, תענישו את מי שעשה את זה. אבל מה היה שם? מה היה בקומי אורי? למה הצבא? למה... היה הרבה חיכוך שהם הגיעו בעקבות באמת אירועים לא נעימים שהיו פה בגבעה. הגבעה עברה פינויים, עברה מלא אירועים. ובאמת כל המטרה של הגבעה, של המשפחות שבגבעה, זה גבעה עם שש משפחות, כל המטרה שלנו זה לפתח את ההתיישבות, לקדם. כן, זה צריך לומר, אבל זה אישי התיישבות לא חוקית. זה לא שאתם מאחז, כלומר, מאחז... אני בעד אגב. סבבה, אתה יכול להיות בעד, אני... קודם כל, במדינת היהודים, קודם כל שיפנו את היישובים הערבים הלא חוקיים. כן, אתה, זה, אני קודם כל... בגלגולים השונים זה גם חלק... אני כן, אבל אני חושב, אבל בסדר, אני יודע. אבל אם כבר... שבכלל לא באחריות אני לא בא, אני אומר את דעתי, אני על החוק, אבל זה לא משנה שלא צריך להתאמר במשפחות ובנשים וכו', ואם רוצים לתפוס את האנשים שעשו את הדברים הבעייתיים. תושב לא צריך לבוא ולהציג תעודת זהות בכניסה לבית שלו. במיוחד לא, כשכל הסיטואציה היא שאנחנו, עוד פעם, משפחות, אנחנו אזרחים, ובאה מדינה וגורמת לחיכוכים, אתם יכולים לראות פה בתמונות, בינינו לבין חיילים, לבין אחים שלנו, באמת יוצא מציאות שהיא לא צריכה לקרות. כי החיכוכים התחילו גם לפני הצו אלוף. אבל לפני זה גם היה עוד אירועים. וזה לא משנה, יש פה אנישה קולקטיבית לגבעה עם משפחות. בזה אני מסכים. וילדים על לא עוול בכפם. בזה אני מסכים, לא צריך להניש ילדים. אבל אגב, אני חוזר ואומר, אני חושב שצריך להסדיר את המאחזים הוותיקים וכו', אבל אדם לא יכול לעשות דין לעצמו. זו דעתי. אני לא עושה דין, אני לא רוצה שערבים, אף אחד לא יעשה. אני כאילו בעד... אבל שתהיה אכיפה בררנית, לא בררנית, זה ברור. זהו, אכיפה בררנית. אביה ומריאם, תודה רבה, אנחנו צריכים לעקוב אחרי זה. ואנחנו מקווים שהאלוף יסיר את הצו. ובאמת חשוב לנו, באמת לצאת פה בקריאה לשר הביטחון, לראש הממשלה, מי שזה, שיפסיק את המצב הזה, ובאמת משפחות לא צריכות לחיות ככה. תודה רבה לכם. אילון מגל. שלום. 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 מצוין. אתם כל ערב פה? כי זה קבוע, הפינה הזאת? אנחנו יוצאים קבוע. יוצאים קבוע. עוד מעט אתה מבריז לי. לא, לא. אתם מבריזים עוד מעט כולכם. אתה יודע, עשית את ה... מה, שמשים לאומן. את האקסים המיתולוגיים. שולחים אותנו למען המולדת, אין מה לעשות. בדיוק, אנחנו יחידה מיוחדת. אנחנו מצטלם יד הדגל בשוק. מסכנים אתם. איבונקה טראמפ צייצה את זה של עמית דרי שמו, עמית דרי. כן. הוא צילם בשוק באומן, לא באומן, בדובאי. דובאי. ואיבונקה צייצה אותו ואמרה, תודה לג'רארד ולאבא שלי ולכל זה. עניתי לה, אמרתי לה, כל הכבוד, תודה, תודה. יפה, אני מקווה שתעסקו, הבנתי שגנץ מדבר שיש דברים חדשים בוועדת הצוללות, ואנחנו חשפנו היום שאחת מחברות הוועדה הייתה מנהלת המחלקה הכלכלית במינאר, מנהלת הרכש של משרד הביטחון, בתקופה שעשו את עסקאות הצוללות. כלומר, היא בניגוד עניינים חמור. זה חוץ מסטרשנוב שכבר קרה לנתניהו. כן, לא, אבל זה הרבה יותר, לא, זה הרבה יותר חמור. היא עשתה את ההסכים. ואז התגובה בקיצור, מישהו פה לא בדק את המינויים שלו בוועדה. מה שלומכם? בסדר, צריך ללכת הביתה. יופי, מה זהו, אין לי כאילו מה יש. חשבתי שבאתי להגיד מה יהיה בפטריוטים. מה יהיה בפטריוטים? נדבר על סימונה מורי שרצחה עם המאהב שלה את בעלה. כן. בגלל שהוא התעלל בה. כן. אז היא עכשיו בכנס של כחול לבן נגד אלימות נגד נשים. בסדר, נו, זה, אתה יודע. אמרנו, למחים, למחים עד הסוף. כן. טוב. טוב, זהו, עשו לנו סטופ. סטודנט סטופ. זהו, תהיו בקשר, בסדר? יש מצב. מחר נהיה בקשר, בסדר. עד כאן, זהו, תודה רבה. כן, הנה, אני משחרר את המיקרופון. צריך להמנה, פטריוטים אחרינו.